כן, לאן תולך? אני לא רוצה בעיות איתכם. ניצחתם, בסדר? מה אתם עוד רוצים ממני? הביסה לנחס. מה קרה? מה זה נפלו פניך? מספיק עם זה. עשיתי רפורמות מצוינות. אתם לא תצליחו כך סתם לבוא עכשיו ולהרוס לי את הכל. הסנדוויץ' שלי. למה אתה לוקח את הסנדוויץ'? תחזיר. שוויון בנטל. תקשיבו, זה לא יעבור לכם בשתיקה, אתם שומעים? זה לא יעבור לכם בשתיקה. מקווה שיש על זה מע"מ אפס. תיזהר ממנו. הוא יטיל עלינו סנקציות פליליות. ויאיר, את שלוחה במילואים. ברוכה והצלחה. איזה מילואים? נו, איך קוראים למקום הזה שיושבים כמו ליצים ללא מעז ורק משחקים שייש בייש? אופוזיציה. לא, די, נו, גפני. הופ. ליצמן. הופ. ליצמן. נפל לך משהו, נו. נפל לך משהו. אין אותי. תראה מה זה בדיוק, כמו אבא שלו. אף פעם לא לומדים.